טוב, בוקר טוב לכולם. אנחנו שמחים לפתוח את מסלול מספר 2 בסדרה של נחל אחיש. אנחנו לא נרחיב את הדיבור שוב במבואות, כי אני מפנה, אם יש כאן חדשים ויש קצת חדשים, לסרטוני יוטיוב של עמיתים לטיולים. יש לנו אתר שכזה בתוך יוטיוב שאוסף את חלק מהמסלולים בסרטונים. בדרך כלל נמצא איתנו, מלא שראית אותו פה, את אברהם מש. הוא שלח את המסרטה שלו, עידו מצלם היום. אז עידו מצלם, וזה דורש מאיתנו הרבה אחריות. זה לא כל כך פשוט לדבר מול מצלמה. אבל לעצם העניין, אפשר פשוט לשחזר דברים שנאמרו. מה הדגשים? הדגשים הם שנחל אחיש הוא נחל שמנקז באזור שלנו את השפלה הגבוהה והנמוכה, חוצה באלכסון את מישור החוף ונשפך לים באזור אשדוד. אורכו 72 קילומטר, מעבר לזה לא ארחיב. אנחנו מטיילים באגן שלו, אגן ניקוז. אולי לפעמים נבזול טיפה לאיזה ראש יובל של סדרה קודמת שעשינו של נחל שקמה, אז אל תדייקו, באזור לחיש זה יכול לקרוא פה ושם שאיזה עמק מתנקז טיפה דרומה לאדוריים, לנחל אדוריים שהוא נשפך לנחל שקמה, אבל הכל זה ארץ ישראל, וגם נחל שקמה אהוב עלינו, כמו שאמרתי, עשינו סדרה. מבחינת מבנה השפלה, גם על כך הורחב כמעט בכל ראש טיול שנעשו הן בסדרת שקמה וברגע שהגיע לשפלה, וגם בפעם הקודמת באמציה, אז אני לא אחזור על זה, על מבנה השפלה, ממדים שלה, אורכה, מבנה המסלה וקצת על צמחייה. אנחנו מתכבדים היום בשני קנונים בוטניים שהם שניהם דוקטורים לנושאים אחרים שמבינים היטב בבוטניקה. אחד זה דוקטור רוז גולן והשני דוקטור חזי אורן, אחד רופא ואחד מהנדס, והם יוכלו, והסדר לא, היה אקראי, חזי, לא התכוונתי לשים אותך דווקא שני, יצא לי ככה. ומפאת כבוד בנך עמית, הייתי צריך באמת להקדים אותך. עכשיו, ואף תוכלו להסתייע בשירותים שלהם, הטובים, לאורך המסלול. עוז, אתה פה, תרים יד. במיוחד עוז אוהב להתחלק בעניין הזה של בוטניקה, והוא ממש ספץ. הוא כבר רץ לחפש דברים, אקזמפלרים מיוחדים, אתם תשימו לב אליו לאורך המסלול. ובאמת תנצלו את ההזדמנות, כי הוא ידען מהשורה הסופר ראשונה בארץ ישראל, ואני לא מתחנף אליו. באמת זאת אמת. הוא ממש עדכן. טוב, טוב. טוב, ועכשיו, מה? הוא שידך את האמיתים. איזה? יפה. לא, אבל אני מדבר עכשיו גם על עוז, בעיקר על עוז, מבחינת זה שעוז הוא באמת בעל מומחיות יוצאת דופן בבוטניקה. תראה לנו אותו. כרגע הוא לא פה, הוא רץ בשטח. אוהב נשים, לא כדאי לך. טוב, ועכשיו לעצם העניין. המסלול היום מבחינת תכנים הוא לא מסלול עשיר במיוחד, אז תרשו לי פה ושם לקחת דברים קצת לזוויות התיישבותיות, שזה דבר חשוב כאן במזרח לחיש. הפתיחה שלנו כרגע תוקדש ליישובי מפוני גוש קטיף, זאת אומרת לשכבת ההתיישבות דווקא המאוחרת ביותר שישנה כאן בסביבה. חבל לחיש, אנחנו כרגע נמצאים בשרידי כפר ערבי, ככל הנראה חזנה או איזשהו כפר בת של חזנה, שכל הגבוהות כאן הן גבוהות חזן, הגבוהות הקרובות אלינו, הצמודות אלינו, ואנחנו נמצאים מיד אתר גן לאומי לשעה, הוא עדיין מוכרז גן לאומי אבל הוא לא בשימוש, של המערות של חזן היפהפיות עם מתקנים תת-קרקעיים יוצאי דופן לטובה, שמשום מה אף אחד לא מתנדב להנגיש אותו היום לקהל. במהלך שנות ה-80 הוא היה אחד המקומות מושכי הקהל והתלמידים הגדולים בארץ. אז אבישי קצת ירחיב אולי על המכללים שיש כאן מבחוץ. שימו לב לבורות, השטח מלא בורות, לא ליפול פנימה, אנחנו לא מחוסים בביטוח כמו שאתם יודעים, הכל פה בהתנדבות למענכם, ואנא שימרו על עצמכם ושימרו גם עלינו לא להסתבך בבעיות שלא צריך. ועכשיו לגבי העניין שכבת ההתיישבות של מפוני גוש קטיף.
חבל הארץ הזה שאנחנו נמצאים בו, מזרח חבל לחיש, שנחל לחיש מנקז אותו, בפאתי הר חברון, שזה המסגרת הערים הגבוהה שסוגרת עלינו מצד מזרח, היה חבל ארץ נידח, אפשר להגיד במושגים ארץ ישראליים, עם מעט מאוד מתיישבות יהודית. אני על השכבה הראשונה של אמצע שנות ה-50 אדבר בתחנה הבאה, כדי לא יותר מדי לדבר כרגע. ובסך הכל מהתקופה היא שרדו ממש בריבוע בתא שטח שלנו שני יישובים שהם ראש המסלול שלנו וסוף המסלול שלנו, שני מושבים. האחד המציאה שמסתתר ממש כאן מעבר לכתף הגבעה הסמוכה, טווח מאוד קצר לפה, משהו כמו 3 קילומטר מצפון לכאן, והשני לחיש בסיום המסלול. ולאור זה שמבחינה דמוגרפית היישובים הערביים כאן באזור הר חברון הלכו והתאבו והתאבו, בוודאי אחרי 67, כאשר לפתע הם נמצאו במרכז הארץ, מה שבימי הירדנים ששלטו הם היו על קו הירוק, הם היו סוף העולם והיו יישובים קטנים מאוד. היום הם הולכים ומתרבים בצורה וברמת חיים נהדרת ממש כאן בסבוך לנו, ולכן היה צורך לאומי לתת מה שנקרא מענה בשפה הצבאית לעניין הזה. ולפתע נוצרו עתודות כוח אדם אידיאולוגי והם מפוני או מגורשי גוש קטיף, שהיו נכונים ללכת ולחזק מחדש אזורים חלשים בארץ בכל מיני מקומות. ולכן החל מ-2006 ואילך האזור הזה עלה על מפת התיישבות מועצת מחדש, לאחר לבטים גדולים מאוד שאולי עוז יוכל לדבר עליהם יותר, וגם אולי חזי, וזה העניין של המאזן הקשה מאוד למציאה בין סביבה, גופים ירוקים והרעיונות שלהם הנכונים והטובים, הצמחייה, בעלי החיים של האזור, לעומת צרכים התיישבותיים וצרכים ביטחוניים. שיווי המשקל שנמצא בסופו של דבר אחרי כמה שנות מאבקים היה שאכן יש מרחב ביוספרי שעליו אמרתי עוז אולי ידבר, אני אתן לו את המיקרופון, אבל בתוכו יש איים מסומנים בתמ"א ארצית, תוכנית מתאר ארצית, ואנחנו כרגע ניצבים, ורעות פה היא לא כל כך טובה מבחינת התצפית על היישובים, אבל אנחנו נמצאים ממש בקו המתאר של ההתיישבות הזאת. אז אמרנו שעיקר ההספקה של כוח האדם הטוב, הגרעינים, היישוביים, הוא ממפוני או מגורשי גוש קטיף. ההתחלה הייתה בעיקר באמציה, שהיה מושב קטן, ועדיין הוא מושב מאוד מאוד קטן ונידח, בקצה הדרך מלחיש, כביש צדדי, שמוליך רק לאמציה. בשנות ה-80, ב-81, קם בו גם מושב שקף, שכרגע לא רואים אותו מעבר לגבעה פה, בהר נדל, וגם הוא קלט משפחות, אימן והכשיר משפחות להתיישבות. נתחיל עם היישוב שלפנינו, פשוט הכי קל לנו לראות, ואתם ביליתם בו את הבוקר. זהו בני תקלים, השם כבר מרמז על הקשר למקור של הגרעין המייסד. מדובר בתושבי נווה תקלים שבגוש קטיף. המקום עצמו היה קרוי בשפת המתכננים גבעת חזן, אבל הם התעקשו על השם והם ניצחו. המקום הזה מתוכנן ליישוב גדול למדי, בסדר גודל של 500 משפחות. כרגע מאכלסות אותו בסביבות 150 עד 170 משפחות. יש קצת קרווילות, אז אני לא בדיוק יודע את המספר המדויק. המקום מבחינת התוכניות ויריית אבן הפינה עלה על הקרקע ב-2009, אבל האכלוס הראשון היה ב-2013. בקצה של המציאה, בקצה הצפוני, ביקרנו בפעם הקודם, בסיום המסלול, בהרחבה. ההרחבה הזאת למעשה היא גם כן סוג של יישוב לוויין להמציאה, שקרוי קרמי קטיף. והוא שייך והיוזמה להקמתו ועיקר האוכלוסייה שם באה מהיישוב קטיף. כן. עכשיו, בני תקלים הוא כמובן יישוב קהילתי מלא, הוא יישוב בעל צביון דתי-לאומי. כרמי קטיף יותר מעורב, מקבלים באמציה ומפוני וקטיף
כרמי קטיף הם יישוב מעורב מבחינה דתית חילונית. מדרום לבני תקלים, כמה יישוב שביקרנו בו במהלך הסדרה הקודמת, נטע מרשם, כמה קילומטרים מדרום לשקף. ונטע מרשם הוא קם ב-2013, גם לאחר מאבקים קשים מאוד בגופים הירוקים, לקח הרבה שנים, ולכן רק ב-2013 הוא מאוכלס, ושם יושבים יוצאי תל קטיפה מגוש קטיף. יש לנו יישוב נוסף, והוא היישוב אליאב. אליאב הוא גלגול של שלושה שמות. השם במקור, על פי התמ"א, תוכנית המתאר הארצית, הוא חרוב. היה אמור לקום בכלל ליד המקום ששם סיפרנו על ההתקלות של העתודאים, ליד חיר בית שם טוב, וממש בלב האזור האימונים של צה"ל שם, קרוב לעידנה, ובסופו של דבר הוא ירד דרומה כמה קילומטרים, והוא נמצא בכניסה לבני תקלים מצד מזרח. הוא יישוב קהילתי מעורב אידיאולוגית בכוונה, חילונים ודתיים הלומדים יחד במסגרות משותפות. הוא אמרתי כאן בהתחלה בשם חרוב, התושבים רצו לשקם את, לשמור איזשהו גישה לחקלאות ולקיימות שיש להם, הם חלק מהמאמץ הביוספרי כאן בתפיסה האידיאולוגית שלהם, ולכן הם לקחו לעצמם את השם כרם עמי, וגם זה ביום שהם עלו על הקרקע בדיוק מת אליאב. לא באליאב, שהיה האיש שאחראי על תכנון כל היישובים כאן בגוש, בלחיש, בלחיש רבתי כולה, ולאחר מכן בערד, והיה איש פעיל מאוד פוליטית, מפלגת העבודה וכדומה. והבת שלו ביקשה מן היישוב הזה, שיושב באזור הנידח ביותר של לחיש, להנציח את שמו של אבא, של לובה, ולכן באישור ממשלה יוצא דופן, הוחלף השם פעם נוספת ועבר להיות אליאב, וזה השם הרשמי של היישוב עד היום. מה זה, באיזה מובן האישור היה יוצא דופן? שיש החלטת ממשלה לגמור את הוויכוחים והלחצים העצומים להנציח אנשים בשמות יישובים, וההחלטה הזאת היא כבר מזמן, ולכן זה היה איזשהו יוצא דופן. אתם יודעים שהמדינה שלנו מלאה ביוצא דופן, נראה מתי יהיה יוצא דופן הבא. טוב, מבחינת ההתיישבויות של יוצאי גוש קטיף, אנחנו סיימנו את הרשימה הקצרה שישנה פה. אתה רוצה להוסיף משהו חזי? לא, אני שואל רק לגבי המערכת ההיסטורית. יש לנו את היפייה קצרה ומדהימה. נכון, אנחנו לא ניכנס אליה. יש פה אזהרות רשמיות של המדינה. לא שמעת עליה. איזו המדינה? זאת שקורית בשמות יישובים? לא, פה יש לך שלטים ספציפיים, ולכן זה ממש... יש, אנחנו ראינו. קורה באנגלית. וזה קצת בעייתי חזי, בטח לא רשמי. אתה רוצה לדבר קצת על החורבן? אנחנו חושבים את השטח, אנחנו חושבים את השטח. חזי, אנחנו חושבים את השטח, אנשים יחזרו לבד. תקשיבו, אנחנו לא נכנסים פה, למרות שאפשר להתפלח, לא נכנסים למערכת, גם אין זמן, זה לא מתוכנן, אסור גם. אנחנו הרי לא הולכים בדרכים שאסור ללכת. הקטע אין בעיה, אפשר להתברדק, אבל אחר כך יגידו לי לא כשאני מבקש דברים רשמיים, אז זה לא שווה לי להתברדק. גם היום זה יום שיש המון פעילות ציבורית במרחב שלנו. יש צעדות. ויש צעדה ויש פעילויות של מדרשה פה, ולכן יש סיכוי לפקחים בצורה... תנו לי רק שני משפטים, משהו על המקום. א', אנחנו עברנו בגבעה הנמוכה שעברנו לידה, שם נמצאת חורבת חזן. כן, הגבעה פה הסמוכה, הנמוכה פה, אם אתם מסתכלים לבני דקלים, הגבעה הנמוכה שמסתירה את החלק התחתון של הכביש. יש שם קירות, ראינו קירות אבן, זאת חורבת חזן. מי שיסתכל במפה יראה שזה קילומטר דרומה מאיתנו, יש עוד חורבה שנקראת חורבת חזנה. אז לא להתבלבל, המערות הן בחורבת חזן, למרות שאומרים, אני שומע תמיד אומרים במערות חזנה, אבל המערות הן בחזן, חזנה בקילומטר דרומה.
עכשיו, אנחנו בכמה טיולים האחרונים יצא לנו לראות מערכות מסתור מתקופת המרד בר כוכבא. מי שזוכר את נקיק, שזו הייתה מערכת יוצאת מהכלל, יפה ומסודרת, או בטיול האחרון בית לויה, לא נכנסנו, היו איזה אחד או שניים שזחלו. ראינו בבית הבד פתחי מערות, ראינו בסוף הטיול באמציה, בבית הבת הגדול, גם כן ראינו פתחי מחילות, מחילות מסתור. התופעה של מחילות מסתור, כמו שהתגשנו כבר בכמה, בכל הטיולים בשפלת יהודה, תופעה נרחבת. עכשיו, גם פה יש מערכת מסתור, אבל לא כל החללים התת-קרקעיים פה שייכים למערכת המסתור, כי מערכת המסתור נבנתה לתוך חללים שהיו קודם. יש פה בורות פעמון, יש פה בית בד תת-קרקעי שעבד, יש פה חדרים לאחסון, לאחסון נוזלים, וחדרים שברצפה שלהם יש כערוריות שאם שמים בהם קד, הקד לא נופל. אז יש פה איזה ארבעה חדרים כאלה שיש בהם מערכת שכערוריות מסודרת יפה בשורות עם ניקוז בין אחד לשני, אם נשבר איזה קד. הקדים היו בחרות. הקדים למטה הם עגולים, יש להם בסיס מאוד צר, שלא יתהפכו, שלא ישפכו, שמים אותם כמו ביצה, בגביע של ביצה שלא נופלת. באותו עיקרון. בקיצור, היה פה עולם תת-קרקעי שעבד לפני ההכנות למרד. אומרים שהאחסון התת-קרקעי של הדברים זה כדי להעלים את התוצרת, כדי לא לשלם מיסים, זו התקופה הרומית. הרומאים רצו כסף, אז אם אתה מצליח להעלים את התוצרת, אתה גם שלם פחות מיסים. אני חושב שזה עובד גם היום, אבל מערכת המסתור נכנסה לתוך המערכות הקיימות, וכשהולכים ובודקים, אפשר פשוט להבחין, יש מחילות מחילות וכמה חללים תת-קרקעיים שחצובים בצורה יפה, בכבידה, חצבו אותם מראש, היה זמן, הקפידו. לעומת זה התוספות של מערכת המסתור כנראה מיירו מאוד בחציבה, חציבה פחות יפה, ההקפדה היא פחות על אסתטיקה. המחילות ששימשו ביום יום לפני אפשרו מהלך מעבר בהליכה שפופה, אמנם לא אפשר היה ללכת עם ראש זקוף, אבל אפשר היה ללכת על שתיים בשפיפה. לעומת זה החלק של מערכת המסתור, כמו במערכות אחרות שראינו, חייב זחילה על ארבע, שיש בזה אלמנט של מבחינת הגנה, כי הרי אויב שבא, שנכנס למערה וזוחל על ארבע ומחזיק איזה לפיד ביד ומחזיק איזה חרב ביד השנייה, הוא לא כל כך יכול להתקיף, להסתער. אז בסיבוב מחכים לו, ואיך שהראש שלו יוצא מהסיבוב נותנים לו מכה בראש וגמרנו איתו. קיצור, זה הכל היה מחושב. אני מצטער שאנחנו לא נוכל להיכנס, אבל אפשר בספרות עוד לראות את זה, והתקווה היא שיום אחד יש מישהו שוב. בזמנו היה פה גם תאורה ואפשר היה להיכנס כמו בני אדם, ושיש מישהו את זה, וזה שוב יהיה אתר לביקורים. אמנם זה כמו שזה היה, זה היה פחות הרפתקנים מאשר זחילה במערכות הלא מסודרות, אבל אפשר היה שם ללמוד הרבה. אז זהו, אנחנו מסיימים פה, אנחנו ממשיכים לגבעה ליד מגדל התצפית. מה המסלול כולו? אנשים ראו את המסלול. אתה רואה שקיבלנו המון שאלות. השאלות היו בנוגע להתכנסות בזה. אנחנו בקיצור הולכים מפה ללחיש, כיוון כל מערב אם אני לא טועה, ונשתדל לראות דברים יפים, בייחוד הרבה נוף, הרבה פרחים, הרבה דיבורים, הכל תלוי ברובן, לי אין הרבה מה להוסיף. אם אין לך מה להגיד, אז טוב, הנה. טוב, עכשיו לגבי שתי נקודות, אני רוצה להמשיך בעוגת השכבות של ההתיישבות באזור, להיכנס לעומק קטן יותר
לתקופת התיישבות נוספת. דיברנו על התקופה האחרונה של התנופה הגדולה שקורית כאן בתכנונית במהלך שנות האלפיים, בעיקר אחרי התקופה של שרון, שכמו שאתם יודעים חיזק את עניין התיישבות הכוכבים, בעיקר בשרון, או מאום אל פחם דרומה, או בעצם מהגלבוע דרומה, מערבה ודרומה, אבל גם באזור הזה, גם באזור שכאן ובאזור של מסביב ללהב, אזור אשכולות, ואזור ומדרום יער יתיר, כל הדברים האלה היו בתוכניות, חלקם מומשו, חלקם לא. ולכן, באזור שלנו זה כן מומש, ולכן אנחנו רואים כאן בהחלט צפיפות יישובית מסוף שנות האלפיים, ולא אכנס שוב לרזולוציה, רק שעכשיו הנוף נפתח יותר, אנחנו גבוהים יותר, ואנחנו רואים פה מימין את אזור שקף, שהוא לא מהתקופה של ההתיישבות האחרונה, אלא הוא יישוב משנת שנות ה-80, מ-81 למיטב זיכרוני, שקף הוא מ-1981, הוא כולל 80 משפחות, בכוונה אני מתאר מספרי משפחות כדי לראות לכם שהיישובים הגרעיניים פה הם לא גדולים, הוא מושב והוא שייך, וגם זה משקף אולי שרק אוכלוסייה אידיאולוגית הייתה מוכנה להגיע לקצווי ארץ ממש על הקו הירוק, למרות שזה כבר אחרי ששת הימים, בכל זאת יש פה גוש התיישבות ערבי עצום מהצד השני של הקו הירוק, ולכן זה בכל זאת נותן איזושהי הרגשה של סוג של לחיות בספר, ספר ביטחוני. ומה אני רוצה לרמוז? שההתיישבויות, חבר'ה, אני שומע אתכם, חלק מהמושבים כאן הם מושבים ששייכים, אמרתי, אידיאולוגיה מביאה את האנשים. אז ראינו, החדשה יותר היא של חובשי כיפות סרוגות, אבל שכבה קודמת, וכבר במשך כמה עשרות שנים, שייכת לאוכלוסייה שמזדהה עם תנועת חירות ביתר. ולכן באופן יוצא דופן בארץ, כי השכיחות של יישובים של התנועה הזאת כהתיישבויות עובדות, כחקלאיות, הוא לא גבוה במיוחד בארץ. דווקא כאן אנחנו נמצא קודם כל את המציאה, שמ-1957 שייכת לתנועת התיישבות חירות ביתר, ולאחר מכן ב-81 תעלה שקף, וגם היא שייכת לאותה תנועת התיישבות. זה בתקופות המשבר שלהם, אבל אני כרגע מדבר על עצם הנכונות לבוא ולכאן. עוד מקום ליד הקו הירוק ששייך לתנועה הזאת זה מבוא ביתר, ליד צור הדסה, שהוא גם ישב ממש על הקו הירוק וסבל לא מעט מרמת רזיל, גם שייכת להם? בסדר, אבל זה לא בדיוק תנועת, אבל לכי יכול להיות אפילו סוציאליסטים, אז זה לא בדיוק אומר. גם האזור של אביאל. כן, יש עוד מקומות, אבל אני בכוונה מציין לאורך קו הירוק בתור איזשהו הרגשה שלנו שאנחנו נמצאים באזור שהוא נקרא לו חלוצי. יש בו אלמנטים חלוציים, אלמנטים חלוץ במובן של הולכים לפני המחנה, עושים מעשים אידיאולוגיים שקשורים לאהבת הארץ, לסימון הגבולות וכדומה. אז התחלנו בזה בהמציאה. המציאה, קודם כל שימו לב, בסוף מלחמת השחרור, ועל זה אם יהיה זמן נדבר טיפה על מלחמת השחרור ממש באזור לחיש, ששם הייתה פעילות ניכרת. בפעם הקודמת סיימנו בפעילות קרבית בקיבוץ' הכפר הערבי דוויימה, שעליו תקום המציאה כעבור כמה שנים. מה אנחנו מקבלים כאן באזור הזה לאחר מלחמת השחרור? שטח פתוח ולא מיושב. יש לנו שרידים של התיישבויות ערביות, אין לנו שום התיישבות במהלך 7 שנים מאז 48. 7 שנים אף אחד לא עולה לקרקע, והאזור הופך להיות, כמו שאמרנו אז, טקסס. הופך מיד, כבר ב-48-49 הוא כזה. ולכן הגורמים המיישבים פונים בשלב ראשון לצבא, שבעקבות רעיון של איש קיבוץ אפיקים, שומרוני, אליק שומרוני, פותחים את המסגרת המעניינת שיש בה אלמנטים אזרחיים וצבאיים יחד, וזה נחל, נחל עצמו כגוף. שומרוני מצליח להקים את המסגרת הזו, ואז הפנייה היא בראש ובראשונה, קשה לגייס בשנים ההם, גם צה"ל נמצא בנפילה גדולה מאוד, כמו שאתם יודעים, גולני זה לא גולני וכדומה,
עם המון פשלות ביטחוניות שיש לנו בראשית שנות ה-50, ולכן נחל הוא שמקבל על עצמו, נחל חלוצי לוחם, זה נחל, ראשי תיבות. נוער חצי לוחם. נוער, מה אמרתי? נוער חלוצי לוחם. והם לקחו על עצמם את המסגרת. כן. בשלב הראשון הם עולים באמציה על דוויימה, על חורבות דוויימה, ב-56, קיץ 56, והם עוסקים בחקלאות ובפעילות ביטחונית שוטפת. דיברנו קצת על הבעיות הביטחוניות שהיו לנו בפעם הקודמת ולא נעבור על זה. המסדר של הקמת היישוב הוא מסדר צבאי, מקבל את המסדר הרמטכ"ל משה דיין, מדובר 1955, ערב מבצע קדש שיהיה בסוף 56, והרמטכ"ל הוא כבר משה דיין, הוא ואלוף הפיקוד ועוד נציגים ומפקד הנחל וכדומה מקבלים את המסדר. מה שנחמד הוא שכבר קיימים כמה יחזיות נחל שהתחילו אז, מה שנקרא יישובי אחיות, אחיות לאמציה, והם באו להשתתף בחגיגה ובשמחה של הגרעין שעלה לאמציה ב-55. ואז הם מביאים מתנות במסדר, מעלים מתנות לבמה אל החברים שלהם החדשים כדי לעודד אותם. אנשי יוטבתה שיושבת בערבה, כמו שאתם יודעים, היא עדיין לא קיבוץ, היא עדיין היאחזות נחל, מביאים סל קלוע ובתוכו ברווז לבן בתור ראשית משק החי של, של היאחזות. אנשי היאחזות של עין גדי מביאים אשכול על מוט, אשכול של בננות גדול שהם נושאים אותו במוט, שני חיילים עולים לבמה ומוסרים ליישוב החדש. ואנשי נחל עוז מביאים ארגז של תפוחי אדמה, וכמו שאתם יודעים עד היום האזור שם הוא בית הגידול של תפוחי אדמה במדינת ישראל. זה לגבי, ולגבי המציע, עדיין הגרעין הזה מחזיק מעמד שם בערך שנה ומשהו. מה קרה לו היום? בדרך כלל אתה שקט. פשוט הזכרת לי את קין ואבן. זה הביא מן החי, זה הביא מן הצומח. הבנתי. יש לך אסוציאציות די פרועות. בכל אופן, במציע ב-57 היישוב מתאזרח, צ'יק צ'ק, תקופה קצרה, כי כמו שאמרתי, מציעים תנועה אידיאולוגית שמוכנה לקחת התיישביות לאורך הקו הירוק, שעדיין פעיל מאוד ומאוד מאוד ביטחוני וחם, ואז ב-57 מתקיים מסדר נוסף של המעבר למסגרת האזרחית של תנועת ההתיישבות חירות ביתר, ומי בא לקבל את המסדר? בגין בעצמו, פה באמציה. קם יישוב קטן, כמו ששמעתם פה מיד, הוא חווה קשיים עצומים, לא ניכנס לכל זה, והוא נשאר עד היום אילולי גוש קטיף, אנשי מפוני גוש קטיף שמעבים אותו, הוא היה נשאר יישוב קטנטן מאוד בקצה בקצה של חבל המזרחי, של חבל לכיש. נעבור ליישוב הבא, המציאה זה על שם מלך, המלך המציאה בן יואש נדמה לי, שהקשר שלו ללכיש הוא זה שהוא מצא את מותו בתל לכיש, בעיר לכיש הוא נהרג, התנגשו בחייו והוא מת, ולכן ועדת השמות קבע בסביבה את שמו. זה לגבי המציאה. יישוב די תאום, שגם הוא יחזות נחל ולו מזרם אידיאולוגי לגמרי שונה, מפאיניקי, הוא לכיש, שנבקר בו בסיום. רק נאמר שהוא נוסד גם כן ב-1955 כיחזות נחל, לאחר פרק זמן לא ארוך, כשאין לו מקורות מים ויש ויכוח גדול מאוד ממה הוא התפרנס, ובדרך הוא גם משלם בקורבנות אדם, למרות שהוא יותר בפנים, נכון? שני חברי יחזות שמונצחים שם ליד המזכירות, מי שכבר הספיק לראות. יפה, ואז הם עוברים לסגנון התיישבותי שמאפיין קשיים. בדרך כלל נוח לעלות כקיבוץ, כי יש יותר ערבות הדדית ויותר מאמץ משותף של אנשים וגיוס למשימות ביחד, ולכן הם בחרו בסופו של דבר לעשות מין פתרון ביניים, והם חיו עד אמצע שנות ה-60 כמושבוץ, מושב שיש בו, הוא לא שיתופי אפילו היה, והיה לו גם אלמנטים קיבוציים. עד היום יש שם נחלות משותפות ופלחה משותפת בקנה מידה של בערך 13,000 דונם משותפים לכל המושב. נשאר שריד מהתקופה הזאת. נפרט טיפה יותר שנגיע לשם. יישוב נוסף, שגם הוא של כיפות סרוגות,
שעלה על הקרקע, סוגר לנו את המשולש. יש לנו את לחיש בערך בקו אווירי 8 קילומטר מאמציה, אמציה מזרחית יותר, וקודקוד ליד קיבוץ בית גוברין, שקם ב-49 דומני, או 50-49, קם יישוב נחושה, נחושה קודמת, ביי נחש, ממש על הקו הירוק, ויישוב של נחל יוצאי קיבוצים דתיים. גם הם עולים ב-55, ב-56 ההתקלות הגדולה שלהם, שמפקד היחזות הולך בראש כיתה לסיור פתיחת ציר בבוקר, ונתקלים במערב, קוראים לו סגם מיטל, והוא נהרג במכת האש הראשונה, וזה הקורבן הראשון של נחושה. נחושה מסתחררת לכעבור פרק זמן קצר ולא מצליחה להתאזרח בצורה רצינית, והיא הופכת ליישוב עד אשר היא קמה מחדש מצפון לנקודה ההיא, עד התקופה שהיישוב המחודש של נחושה עולה בשנות סוף ה-80, משהו כזה, עם המצפים. היישוב הזה יהיה אזור מאומץ, יישוב מאומץ של מסעות יצחק, ומסעות יצחק שנמצאת ליד נגבה, ויוצאי גוש עציון, מפוני גוש עציון, מהשבועים שם, והם בעצם מתחזקים את משבצת הקרקע הזאת, מאבדים אותה, וגם להם יש קורבנות שקשורים לעניין, הם עושים את ההדרכה החקלאית וכדומה, אבל המקום לא צולח, ונשארת רק משבצת קרקע לאיבוד בסופו של דבר, שבצורה זאת או אחרת מסעות יצחק די השתלטה עליה, וגם מכסות מים, שזה דבר חשוב. זה לגבי המשולש היישובי. אז נחושה לא נתנה בעצם כוח אמיתי, המציאה בשיניים הרזיקה מעמד, יישוב קטנטן של עשרות בודדות מאוד, 30 משהו כזה של משפחות, לחיש יותר גדולה, מרזיקה מעמד יותר, וגם היא עוברת משברים גדולים ביותר, וזה בעצם המצב היישובי כאן עד אמצע שנות ה-60, או אפילו עד אחרי ששת הימים, וגם אחרי ששת הימים הדגשים היישוביים עוברים למקומות אחרים, והמקומות האלה לא ממש חזקים, אבל הבעיות הביטחוניות כמובן נחלשות, לא מפסיקות, אבל נחלשות. זה לגבי העניינים ההתיישבותיים. אז מבחינתי גמרתי. איפה עוז? אני רוצה שידבר טיפת על חברת הצומח. עוז לא הגיע, תודה. זה לא היה עוז שאמר לי שלום בבוקר? לא, זה היה פה, בוא. אז אתה, אז חזי. מה שבולט כאן עכשיו, אנחנו באמת בשיח איתך. בוא, דבר במיקרופון. אין לי מה לדבר בחברת הצומח, יש כאן גדולים ורציניים ממני. יש פה גדולים ורציניים ממני, אבל אני רוצה... תיתן את העקרונות, תיתן את העקרונות. לא, בלי עקרונות, אני... זה אבא של עמית, עמית השותף. אני ככה נקרא על שם הבן שלך. כן, כן, אני בזכות הבן שלי, וזה באמת לכבוד לי. אני רק רוצה להבליט מספר פרחים שנמצאים פה בסביבה. שימו אליהם לב, הצבעונים היפים שלנו, שכולם ראו, וכרגע יש פריחה של הדבורניות והסחלבים. בקבוצה הזו יש לי שם גוש קטן של סחלב פרפרני, ועולים עליו הדבורניות. יש שם דבורנית אחת שחומה, שהיא בסדר, דבורה חומה, אבל לידה יש דבורנית קטנה, שכאן ציינו לי ששמה דבורנית פשוטה. יש לה ממש ממש מתווה של דבורה, צורה של דבורה קטנה, כנפיים והכל, וכדאי לגשת ולראות אותה שם. ראינו הרבה בעלייה, ונראה פה אחת כזאתי. הדבורנית הזאת היא מפתה את, את הדבורים. הן מגיעות אל הדבור מגיע לדבורה הזאת, נוחת עליה. באותו רגע יש מנגנון מכני שמוריד עליו שני אבקנים ומנחית אותם, תוקע אותם, מדביק אותם על הראש שלו. ואז הוא מתקדם לפרח אחר ומעביק אותו. אז זה אחת הרמיות היפות של הטבע. אבל היופי של הדבורנית והיופי של הדבורניות היותר גדולות הם מאוד מרשים, ותקפצו, תראו בדרך עכשיו, נתקדם. תודה רבה חזי, אנחנו עוזזים. הנה, אני אראה לך פה. אבי, את הדרך. תראה לצבעוני פה. חבר מושב לחיש, ושמרנו על העדר הזה. העדר הזה היינו מסתובבים, אני פעם בחודש הייתי במשמרת פה בלילה, מ-10 בלילה עד לפנות בוקר, ומה שכיף פה בלילה, שאתה רואה פה איזה שמורת טבע וגם שטח אש, אתה רואה פה כל מיני חיות שלא רואה במשך היום. במשמרת ששמרתי עם בועז העצני, הבן שלי לקים, אנחנו יושבים ומכינים קפה ב-12 בלילה, פתאום שומעים רחש של רכב בלי אורות.
ואז הבנו שזה מישהו שבא לגנוב, הפעלנו פנסים וצעקות וזה, וראינו את הרכב מדליק את האורות ובורח. לא פשוט לא דרס אתכם. רבותיי, מכיוון שכבר נוצרה פה הפסקה, א' רובן רוצה לדבר, ב' לפני שרובן מדבר, אני לא יודע אם אזכיר או לא, אבל הגבעה פה מדרום לנו, מעבר לדרך, היא חורבת זיתא. חורבה יפה מאוד, עם הרבה מכל טוב. בורות פעמון, מערכות מסתור, מתקנים זה אומר בתי בד, גתות, מדרום, כן. אז הזדמנות, מי שרוצה לבוא לטייל פה באופן עצמאי, מוזמן, אנחנו נעדה. הנה, רובן. טוב, אמנם אני טוב במראה עיניים מכל דבר אחר, אבל אנחנו לא נעשה... אולי נשחרר. רגע, תתרחק ממני קצת, אחרת יהיה צקצופים. טוב חברים, קצת מדרום, השביל שאנחנו עכשיו עולים עליו ממשיך דרומה, הוא ממשיך ממערב לגבעה, גבעת אוקסר שהיינו עליה עם התצפית של צופי האש. וישנה בערך כקילומטר מדרום לכאן ישנו עיגול בעמוד ענן שנקרא, שהמקום הזה מכונה בתוך העיגול שבשבת, משהו כקילומטר מדרום לנו, והסיפור הזה קושר אותנו לענייני לחיש. גם העדר כאן, עדר הבקר, קשור לסיפור הזה וקשור ללחיש. אז בוא נקשור את הדברים יחד, ואת השבשבת הזאת מי שנכנס ללחיש ושם לב יראה אותה בלחיש. אז נסגור את המעגל, אבל פה נניח את היסודות למעגל הזה. לגבי השבשבת, כשאמרנו שהיישוב בלחיש קם ב-55 וגם המציאה, והיו פה בעיות פרנסה קשות, לא רק בעיות ביטחון, גם מה עושים? אפילו שהיו יחסית מעט משפחות שעלו, ברגע שזה התאזרח צריך היה לעלות את רמת החיים, זה לא כמו להחזיק חיילים, והיה צורך במקורות פרנסה. מקורות פרנסה חקלאים נשענים על ענייני מים, והאזור הזה לא עתיר, אין לו מעיינות ואין לו נחלים איתנים, ויש פה בעיות מים לא פשוטות. מעניין שלי שמדינת ישראל היה לה כבר קשרים אז עם האום, כאלה שהאגף באום שעוסק בענייני חקלאות במדינות מתפתחות, וישראל נחשבה אז מדינה מתפתחת, שלח ועדה כיוון שעלו המון עולים לארץ והיו פה עניינים של הרבה התיישבות חקלאית באזורים שהם ספר מדבריים, אז האום שלח עזרה, והוועדה הזו הייתה ועדת מומחים חקלאיים, והיא פעלה בעיקר במרחב נחל שקמה. הזכרנו אותה במילה בתל נגילה בטיול שהלכנו באגן נחל שקמה מרוחמה לפורה. בתל נגילה חלפנו מדרום לחווה גדולה שקיימת עד היום, שהיא מצפון מזרח לרוחמה. ואז הזכרתי ממש בחצי מילה את העניין הזה של ועדת האום, ואני אחזור על זה עכשיו גם. אז הוועדה הזאת שלחה שליחים פה לארץ, בעיקר באגן נחל שקמה רבתי, וגם באזור הזה שהוא טיפה מעבר לנחל שקמה, הדוריים זה ממש קרוב אלינו כאן, משהו כמו 4-5 קילומטר מדרום לנו. הם הגיעו לכאן, וההמלצות שלהם היה בואו תחפרו בארות. הנה אנחנו רואים בדיוק מה שדוקטור חזי מצא, רעיון דומה גם בימינו, תלכו בעמקי הנחלים היפים האלה ותחפרו לכם בארות למצוא מים, ועם המים האלה תפרנסו ותשקו עדרי בקר. יש לכם פה מרחבים, המרחבים האלה ירוקים אחרי החורף, לא צריך להביא תוספות מספור משמעותיות, ותתפרנסו, רגל אחת בפרנסה שלכם תהיה בגידול עדרי בקר לבשר. ההמלצה הזאת ניתנה בשנת 66, ואכן הקק"ל התגייסה לאיתור עם הידרולוגים של בארות, ונמצאו כמה בארות ממש כאן באזור, אחת מהן כמו שאמרתי ממערב, טיפה ממערב לגבעת אוקצר, ממש באזור שלנו. ואז נשאלה השאלה, מה עושים? איך מושכים את המים החוצה? עכשיו אנחנו באופן טבעי נשענים על מנועים
שמושכים מים מהבארות החוצה, אבל הם זקוקים לאנרגיה. עכשיו תשימו לב שבשנים ההם, אמנם זה כבר לא שנות ה-50, אבל קו הירוק כאן הוא פרוץ, אין גדר. וברור לגמרי שלהשאיר משאבה עם מנוע ועם מכללים חשמליים או מכניים או דיזל או מנוע דיזל כאן בלב השטח, מהלך משהו כמו 4 קילומטר מהקו הירוק, זה לא משמעותי לידידינו, והעסק הזה לא יחזיק מעמד גם בוונדליזם וגם בגניבות, ותוך פרק זמן זה יסתם על זה הגולל. ואז עלה רעיון ללמוד ממה שעושים באזורים החצי מדבריים באוסטרליה. עכשיו, האוסטרליים, בעקבות ניסיון של האנגלים, הם משתמשים במגדלי שבשבת שמנצלים את הרוח. זה מזכיר לנו היום את הטורבינות מחדש שחוזרים לעניינים של יצירת אנרגיה או ניצול אנרגיה של רוח. ואכן, באוסטרליה מצאו שבשבת במצב טוב שעבדה באוסטרליה 25 שנה. היא ממודל הרקולס, והיא נוצרה ב-1937 באנגליה, והיא ברמה מאוד גבוהה מבחינה מכנית, היא מצב מצוין הייתה, היא עוברה והותקה לכאן, הוא גם הוקם כדי שהיא תנצל טוב את הרוח, היה צורך להרים אותה גבוה, ויצרו לה מגדל חצובה כזה בגובה 15 מטר ממתכת, ואת את הטורבינה הזאת, את השבשבת הזאת, שנדמה לי הכנפיים שלה במוטה של 5 מטרים, כן, התקינו בראש, וזה עבד. ואכן זה משך מים מהבאר, והבאר הפכה להיות נקודת הספקת המים לעדרים בסביבה. הם לא רק באו לשם, אלא עם כלי רכב היו מושכים מים במחליות, ומביאים את זה לכאן שהפרות מסתובבות מכאן ועד לחיש, משהו כמו 7 קילומטר או משהו כזה. זה בערך הרדיוס המזרחי מסביב ללחיש שגידלו בקר, ואכן הבעיה נפתרה. וגם באופן מעניין, הערבים לא הזיקו לשבשבת הזאת, אני משוכנע שהם ידעו עליה. עד היום מסתובבים המון בדואים כאן בכל השבילים האלה, ומכירים כל אתר ואתר. בשנות ה-80, כשהמצב הביטחוני פה השתפר במידה מסוימת, משמר הגבול עבר לפטרולים יותר רציניים באזור וכדומה, הוחלט להעביר את ההנעה בעין של השבשבת הזאת למוטור, והביאו מנוע דיזל וחיברו את השבשבת, ויצרו גם, דרך אגב, תראו ראש של חקלאים, שגם במקרה של איזה בעיה או חוסר דלק או כל סיבה שהיא מכנית, אפשר לחבר את השבשבת גם למנוע של טרקטור על ידי איזה שפט מסוים, והמנוע של הטרקטור יריץ את השבשבת ויסובב אותה. כשזה קרה, אז זה התחיל לעניין יותר את ידידינו, ובלילה אחד הם בעצם סילקו את מכללי המנוע, מנוע הדיזל שהיה במקום, ושברו לרסיסים את כל התקינים מסביב ששמרו על המנוע מפני גשם וכדומה. ואז כתוצאה מזה, וגם אולי כתוצאה מתחזוקה לא מי יודע מה, כל השבשבת מלמעלה התרופפה והתרסקה על הקרקע. עברו שנים, זה שכף כאן, במקום שמסומן שבשבת בעמוד ענן, ועד שמושבניק מלחיש, שיש לו רגש היסטורי חקלאי, שרוצה להנציח דברים, בא למושב בהצעה שישקמו את השבשבת הזאת, ולאחר גיוס כסף, אינני יודע איזה מקורות בדיוק, יצאו פה לשטח, אספו את שאריות השבשבת, הביאו אותה למושב לחיש, וליד המזכירות, בעורף שלה, עומד מחדש מגדל עם חלקי שבשבת ששופצו מחדש, והנה לכם, יש לכם מושב שנשען לפחות בשנים הראשונות חזק מאוד על העדרים. אתם זוכרים את השיר ששרנו באום שקף, אבישי, מה שרנו שם מעל נטע מרשם? או-הו, כן, אחד משירי האו-הו על עדרי הבקר של לחיש. אז זה היה שם דבר, זה היה המוניטין, ותראו את הפתרונות שהראש היהודי, יחד עם קצת כסף של האום, מצא, ועכשיו הכל היסטוריה, והשבשבת מסתובבת ונמצאת על באר קטנה מדגימה בתוך מרכז מושב לחיש, ונראה את זה לסיכום. ולפחות נראה את זה בעין מרחוק, נהיה 100 מטר משם. הבאר עצמה כבר לא בשימוש? מה? הבאר עצמה היא חסומה, סגורה היום בגרוטאות, והיא לא בשימוש. ומה הם מקבלים מאיפה?
אין לי מושג, צריך לשאול את החקלאים, הם גוררים עם הטנדרים המצוינים האלה. השיר הולך, הו, הו, היי להכיש להכיש. יפה, 5 נקודות. זהו, אפשר לזוז. לגבי המים... יש שם גור, מישהו זוכל. מה? מישהו זוכל בו מערת מסתור. יש לי כבוד להיות אחד הצעירים הוותיקים בקבוצה, ואני עובד בבית חולים אסף הרופא בתור רנטגנאי, שלא נפגש בבית חולים. ובנוסף לזה, פעם שמעתי את ההתנדבות הקודמת, בנוסף לזה אני דוד. דוד. אני נוסע כל שישי אחרי הטיול לחזק את האנשים הכי חשובים במדינה, זה הלוחמים שלנו במוצבים, וכל העשייה היא בהתנדבות במסגרת האגודה למען החייל, היום זה יחד למען החייל, ואז אתה גם מונע כאבי ראש מהמפקדים, נושא של כשרויות, נושא של כל הדברים שקשורים לזה. היום בסוף הטיול אנחנו נגיע לחזק את הלוחמים שלנו בקו עזה, חטיבה 401, גדוד 52, ונגיע לדוד 50 של חטיבת הנחל ודוד 932 של הנחל. אז זה הלוחמים שהיום אנחנו נחזק אותם, וכל מה שאני עושה, כל המנוע לעשייה, זה מפעל חיים לזכרו של אחי. לכן אני אמרתי שחשוב שזה כבוד לאחי. אחי היה בחור בן 19, לוחם שריון שנפל בצורה הכי הירואית שאפשר בקרב בחווה הסינית. הוא היה באוגדה של אריק שרון, חטיבה 14, החטיבה שלו זו החטיבה הראשונה שנכנסה לשטח החווה. הוא אחרי 10 ימי קרבות, ולצערי גם הוא היה נעדר 9 חודשים. אני התחלתי בעשייה הזו רק לפני 5 שנים. אני לא הייתי לוחם, אבל הבן שלי היה לוחם, וראיתי כמה שהלוחמים שבוזים, בעיקר אלה שסורים שבת. לכן אני החלטתי לפני 5 שנים, בדיוק לפני 5 שנים, צעדו לי זכרו של אחי בקף עוטף עזה, יש קבוצה שנקראת מפגשים בשביל ישראל, צעדו לי זכרו של אחי, ואמרנו בואו נעשה מעשה טוב, אספנו כסף, ועם הכסף הזה נסענו לסדרות, קנינו צ'וקולוקים, וצ'יפרנו את המוצב ששומר על סדרות, וזה מוצב של גדוד 931 של הנחל, שבדיוק עכשיו הוא נמצא באותו מקום. אז זאת אומרת, ביום ראשון יצעדו, עכשיו הגעתי לנקודה העיקרית, ביום ראשון יצעדו עוד פעם בזכרו של אחי, עוד פעם בקו עוטף עזה. אנחנו נתחיל מאתר הגבורה של בודיחי הנילביץ' מיד בודיחי, נתקדם לכיוון שמורת גברם, נגיע לאתר הגבורה של חוליקת ולסיים בכוכב מיכאל. אז כל מי שיום ראשון לא עסוק, אני מזמין אותו באופן אישי לתת כבוד לחלל לאחי. הוא הולך לחוליקת בחול המועד, עם רובן ועם... יפה, יפה. אז העמיתים יהיו שם, לא יוותרו על החוליקת, כי זה אתר מאוד חשוב. עכשיו, משהו מאוד חשוב שאני בזמן האחרון לא עושה כל כך, אבל היום החלטתי שאני כן עושה, כי ביום ראשון צועדים מזכרו של אחי. אני לא יכול להצטרף לאף רכב, אני חייב לנסוע לבד, כי אחרי העשייה אני נוסע למוצבים ואני מגיע הביתה לפעמים 5 דקות לפני כניסת השבת. אז יש אנשים שזה לא מתאים, אז גם לנסוע אחר כך למוצבים, אז לכן גם הדלק עליי, ואני הרבה פעמים מביא גם ללוחמים שמפוים ומשחות שיניים וכל מיני דברים, כמובן תוצרת ישראל בלבד, לחזק אותם, וכל זה אני קונה מכספי. אז אני, למשל שבוע שעבר, הייתי חייב לנסוע לבד להר דוב, וטוב שזכיתי להיות שם, כי הלוחמים, גדוד החרדי שתופס את הר דוב, שיפתח אותנו בהר הפטרים, זכה למנה כשרה מהדרין שהבאנו לו. אז חיזקנו את הלוחמים שיפתחו את עמיתים לטיולים, אז זה מה שנקרא קשר, עמיתים דואגים לאלה שדואגים להם.
וגם כמובן חיזקנו את קו לבנון. פה ביד אני תכף ארזיק ארנק שאני אחלק לכם, אראה לכם אותו, שאתם, מי שירצה לתרום כמה שקלים, אז זה מוזמן. יש גדוד חדש בצה"ל, עכשיו כל מה מדברים על לוחמים, לוחמות. לי לא משנה, אני מגיע לגדוד חרדי ואני מגיע לגדוד מעורב, זה נקרא גדוד ברדלס. גדוד ברדלס תופס את קו הערבה, וכדי לנסוע, צריך לנסוע מיוחד אליו. אז נסעתי מיוחד לגדוד ברדלס, ובסוף העשייה הגענו עד אילת, לחזק את גדוד שמשון, הגדוד של אליאור עזריה. אז פה בא, קיבלתי, כל מה, גדוד שאני מגיע, אני מקבל מדבקה, אז זכיתי גם למדבקה של גדוד ברדלס. אז זהו, בבקשה, זה ה... חבל שלא אמרת, כל כך הרבה שניות יש בבית. אוקיי, בבקשה, אז אני כל שבוע בא איתי, תראי את השם משה וטנברג, תראי את משה וטנברג, כשכתוב תמיד הערה בסוף הטיול נוסע, אחרי תרתי פחת פעמי, נוסע למוצבים, זה אני, ואז תדעי שאני מגיע לטיול. ביום ראשון מתי? יום ראשון מגיעים בשעה 7 בבוקר בדיוק, הטקס מתחיל בדיוק בשעה 7 באתר הגבורה ביד מרדכי, להגיע רבע שעה לפני, יש גם קפה, יש קפה וככה אפשר לגום קפה ויש מסדר, המארגנים ראיה ויוסי אפנר, יש מיידלה שם שרוצות להתחתן אז שווה להגיע, אוקיי, אז זהו, סיימתי לחפור לכם. איך קוראים לך? אחי השם יקום דמו, כמו שמי משה, אחי דוד ואני משה, שנינו קוראים על שם הסבים שנספו בשואה, אצלנו כל המשפחה כמעט שמודה בשואה, אז אצלנו המשפחה, לא היה בעיה לקרוא, אחי קראו לו דוד. וקראו על שם הסבא שלנו, שם כאן השם יקום דמו, שנספה בקומטריום באושוויץ. הולכים, לא הולכים בשביל ישראל, הולכים, הקבוצה נקראת מפגשים בשביל ישראל, לא אוהבים בשביל ישראל, אני מצטרף אליהם, הטיול הזה יהיה בשביל סובב, מועצה אזורית חוף אשקלון. היבטים גיאוגרפיים היסטוריים של ארץ ישראל במאה ה-19 ואילך, הקשורים בעיקר לאוכלוסייה הערבית של הארץ. יש לנו כאן כמובן שריד שקשור לעניינים כאלה, אמנם רב תקופתי, ורועי רוצה לומר כמה דברים לעניין. שלום לכולם ויום שישי טוב, ואני באמת שמח להגיד כמה מילים על מקום ועל אזור שהוא מאוד מאוד מיוחד ועשיר בשרידי טבע ובשרידי אדם ונוף. אנחנו עומדים על אחת הגבעות הבולטות הגבוהות בשפלה של הרי יהודה, של הרי חברון, וכאן בנקודה הזו שבה אנחנו עומדים הוקם מתישהו בשלהי התקופה הממלוכית או בתחילת התקופה העות'מאנית מקום קדוש, והמקום הזה נקרא על שם שייח אלמוני בשם שייח עלי, והוא ככל הנראה גם משמר מסורת קדושה יותר קדומה. אנשים שהגיעו לכאן, אם זה מאזור של דורה או זהריה, באו ונכסו את המקום הזה על שרידי הטבע הקדומים שבו ויחסו לו קדושה. והמיקום עצמו משדר את זה, למשל, מסביבנו אפשר לראות עצי חרוב ועצי זית די גדולים, די עתיקים. השטח של העצים האלה מייצג את התחום של החרם, של השטח הקדוש של קבר השייח, שבמסגרתו אסורה פגיעה בצומח או בדומם. כשבאנו, מי שראה, יש בור מים, בור שממנו צומחת תאנה. התאנה הזאת היא מושג כפרי ערבי שנקרא תינה צביל, או תאנה לשם צדקה, שפירותיה הם הקדש, כן, הקדש שבדרך כלל מוקדש לזכר אנשים מנוחים ואמור לשמש כצדקה מתמשכת למענם כמעשה טוב לעולם הבא. מאחורינו יש כאן באר קדומה שאולי באר מים לא נובעת בערבית ביר, ביר מייה ולא ביר נאבה, מטויחת עם מבנה אלי שגם מאפיין את המאה ה-18-19. המקם עצמו נבנה בשלושה שלבים, עיקרו חדר ריבועי עם כיפה, כנראה מהתקופה הממלוכית, פונה לארבעת רוחות השמיים. מצד שמאל למעלה ניתן לראות את המדרגות, חלק העליון של המדרגות ששימש את האימאם, את קורא התפילה, את החזן של המקם הזה שהוא היה עולה לתפילה. החדר הארוס שימש ככל הנראה את המשרת של המקם, החדם שהיה מתפרנס מהנדבות שהביאו אליו. לפי ההסבר שכתוב כאן, המבנה נבנה במאה ה-15-16, אבל המאפיינים האדריכליים שלו בפנים הם הרבה יותר מאוחרים.
למשל, בתוך הכיפה המרכזית אפשר לראות וב שממנה היו תולים מנורת שמן שנקראת סראג' מזכוכית להערת המקם בלילות, במיוחד בלילות יום שישי. הכמרונות בפנים עם קשתות שטוחות מאופיינים גם לסוף המאה ה-19. ואנחנו בעלייה שלנו, נקודה אחרונה שרציתי להגיד לכם היא, אם אתם הרגשתם את העלייה הקשה הזאת, יוצאים ממקום יישוב כלשהו בהר חברון ועולים אל המקם הזה, העלייה ועצם המאמץ שמושקע להגיע אל הקצה, מה שנקרא במחקר המרחק הלימינלי, הוא חצי מהפעילות הקדושה, כלומר ההשקעה של המאמין שהוא מצפה לקבל תמורה. היו מגיעים למקומות האלה, עושים בהם ברית מילה לילדים, טוהור בערבית, היו עושים נודרים נדרים, זובחים זבחים, ונשארת לנו כאן פנינת נוף יפה. תולים ממחתות? אולי גם היו תולים ממחתות, אבל זה בדרך כלל מה שעושים כאן, וכל מקם כזה משוייך למספר חירבות, וכמו שראינו כאן, מתחתנו יש חירבה פה למטה, יש את חירבה ג'אבר, ג'אבר יותר הגיוני, שם פרטי של ערבי, חירבת זטה, זטה על חליל, הזטה הכי דרומית בארץ ישראל, שם ארמי, וזהו. תודה רבה. היה לי איזה קישור לאימם עלי שבשער עדיין. אז זהו, אז בואו נדבר על זה במילה, אנחנו לא יודעים, יש קשר, אף אחד אני חושב שלא יודע, אבל בהחלט בתור מורה דרך הייתי מצפה שתתעלה את השאלה, ואולי אתה רוצה לספר את האגדה. הרבה עניין. אתה רוצה? איתך אני מדבר. טוב, בוא נספר אותה. טוב, אז אתה רוצה? בוא נספר אותה. אז אכן, השאלה שנשאלה כאן היא, האם שייח' עלי דידן שלנו פה, הוא שייח' עלי שאנחנו מכירים ממקומות אחרים, ואכן בארץ ישראל אנחנו משופעים בלשון שפע באתרי קבורה של שייח' עלי, וייתכן שגם זה משתזר אחד, אולי הוא קדוש מקומי ואולי הוא בכל זאת חלק מאותו סיפור מתגלגל של שייח' עלי. וכיוון ששייח' עלי קבור בכל כך הרבה מקומות, כמו עלי מונטר בעזה, או סידנה עלי בהרצליה פיתוח, או שייח' עלי בשמורת שיירות בכביש אחד ליד מערכת המשאבות הדוחפת מים לירושלים של נחל נחל הגיא או נחשון, או מקומות נוספים, לי שיש עוד איזה מקום אחד או שניים. נשאלת השאלה היה כיצד אותו עלי, זו הנחה כמובן ספרותית, קבור בכל כך הרבה מקומות, קרי נקבר שוב ושוב ושוב, ועל כך התגייס מיודעינו כמובן זאב וילנאי, שיודע להלך תמיד בין ריאליה לבין מיסטיקה לבין אגדה לבין הדרכת טיולים מעניינת, ושזר את זה לכדי סיפור עממי שככל הנראה יש לו יסודות פולקלוריסטים ערביים. ונשאלת השאלה באמת, כיצד שייח' עלי קבור בכל כך הרבה מקומות? אומר על זה וילנאי, שאם כמונו אתם מרבים בהליכה בארץ בשביליה, קרוב לוודאי תתקלו באיזשהו מקום בשיירת גמלים ובראשה גמל הנוסע עליו, לא עלינו, את גוויתו של עלי בדרכה להיקבר באתר חדש. ומדוע זה קורה כל הזמן דווקא לאותו עלי שהוא לא זוכה למנוחת קבע כפי שראוי לשייח? והאגדה אומרת שכשעלי היה צעיר הוא נשלח על ידי אבא עם מספר מעות, מספר מדברות בידו אל השוק להביא צפחת של שמנת, להביא מין מימיה קטנה כזאת, צפחת של שמנת הביתה. ושמנת, סמנה, זה דבר יקר מציאות יחסית, לא דבר פשוט ויקר, ואת המעות האלה אבא חסך כדי לשפר את הארוחה ביום אל-ג'מעה, יום שישי. והנה עלי הצעיר רץ אל השוק ומדלג בין האבנים ורוכש את אותה צפחת סמנה, ובדרכו הביתה עליז ושמח לא שם לב, רגלו נתקלה בסלע ואופ, שתתח ארצה הפרקדן, והצפחת התנפצה אל הסלע והשמנת נקוותה בשלולית לבנה על הקרקע, והקרקע החלה כמובן לבלוע אותה, השמנת חלחלה פנימה פנימה. הילד נבעל נבעל כיצד הוא יראה את פניו של אבא ושמנת עין, ואז הוא מצא איזה כלי אגירה
רחן אל הקרקע, אסף אותה והתחיל ללחוץ בכוח, בכוח את הקרקע כדי לסחוט ממנה את השמנת, וכך לאט לאט הקרקע נהנחה ונהנחה, והוא שחט ושחט, ועמדו לו כוחות אילאיים, כי הוא אמור היה להיות שייך, הוא אמור להיות אדם, אדם קדוש, אדם רציני, ואכן הקרקע נכנעה והשמנת הסתננה לה חזרה אל הכלי, ואלי יכול היה לבוא אל אבא ללא חשש מנחת זרועו. אבל הקרקע, האדמה, עם האדמה, לא סלחה, כי הוא הסב לה איסורים קשים ופעל כנגד הטבע, שבדרך כלל שמנת, אם היא נספגת, נספגת. הנוזלים נכנסים ונספחים לאדמה. ולכן האדמה נשבעה שכשיגיע יומו של אותו עלי, אני כאמא האדמה לא אקבל אותו אל קרבי. והנה עלי הזדקן, הגיע להיות בא בימים, והשיירה מוליכה את גופתו, את מיטתו, אל מקום קבורתו, נניח זה התחיל בעזה, ואז כעבור פרק זמן האדמה קיימה את שבועתה והקיעה את גופתו החוצה. באו המשפחה וראו ששחלי, לא עלינו, לא מוטל בקברו כי אם בחוץ, תמנו אותו מחדש. לא עבר שבוע ושוב הוא בחוץ. נמנו וגמרו, נעביר אותו למקום אחר, העלו אותו על דבשת גמל, העביר אותו לאתר אחר, וכך חזר הסיפור מעת לעת. ואם אתם עדיין פוגשים את שרת הגמלים, דו לכם ששייח עלי שלכאורה קבור כאן, ככל הנראה הוא בדרכו כבר לאתר אחר. תודה. ועכשיו לדברים יותר רציניים. יש לי שלושה דברים לומר פה, או שני נושאים קצרים. האחד הוא הפניית תשומת הלב שלכם למראה המרעיף של הצומח שסביבנו, שהלכנו בתוכו, ומכאן מגובה הגבעה, שהוא דרך אגב 412 מטרים מעל פני הים, נקודת גובה 412, שחלי, אנחנו מהגבעה הזאת ששמה הרשמי גבעת גד, צופים אל הסביבה ורואים שהשטח מנומר בעצים בדרגת פיתוח בינונית ומשהו כזה. בעצם זה שאנחנו רואים כאן מסביבנו חברת צומח שיש בה עצים, זה אומר שאנחנו נמצאים עדיין בתוך התחום של החורש הים תיכוני. נכון שהמופע שלו כאן הוא מופע דל יחסית, מכיוון שמשתי סיבות. א', ראייה רצינית מאוד שהייתה באזורים האלה של הרועים של הר חברון במשך עד לפני 70 שנה, ודבר שני, והוא היותר חשוב, שמבחינה אקלימית אנחנו נמצאים בשוליים הדרומיים של משטר הגשמים והאקלים של הים התיכון, או משטר הים תיכוני, ולכן מבחינת כמויות המשקעים וחלוקתם על פני השנה, אנחנו נמצאים פה בסביבות קרוב ל-300 מילימטר על פני הים, וככל שאנחנו מדרימים לכיוון לב, אנחנו כבר נמצאים באזור שהוא יותר מתקרב לערבתי, ולכן אנחנו בעצם מבחינה ארצית בוטנית אנחנו נמצאים במקום חשוב, והוא קו גבול של קו גבול רוחבי שהולך בין חברת הצומח הים תיכונית, שבחוסקה, בקליימקס שלה היא נמצאת על ראשי הערים, בעיקר בקרמל ובאזור מירון ובגליל העליון, וכאן היא נמצאת בצד היותר חלש שלה. כיוון שאנחנו לא נמצאים מאוד מאוד גבוה, אז גם האלון מצוי, שהוא הצמח הקליימקס, עץ הקליימקס של החורש, לא נוכח כאן, אלא הוא מוחלף על ידי מי שאוהב אזורים חמים יותר, וזה החרוב, כמו העצים הגדולים האלה שסביבנו. אז אנחנו נמצאים בחורש שם תיכוני שהחרוב ואלת המסטיק הם בעצם צמחי הקליימקס. קליימקס זה צמחים העצים הגדולים ביותר שאפשר למצוא. לידם מתחילים להסתנן סימנים לכך שאנחנו באזור ספר, אזור גבול של מעבר לצמחייה יותר יובשנית, וככל שאנחנו נדרים זה ירד מחורש כבר בערך מאזור הדוריים בדרומה, אזור נחל הדוריים אני מתכוון, זה יעבור להיות יותר אזור של גריקה ובתה בהמשך. זאת אומרת ירד וירד לכיוון הצמחים העזבוניים והשיחים,
כאן אמרנו יש לנו חרום, יש לנו אילת מסטיק, אבל נכנס כבר גם בר זית בינוני שמסמל שזה אזור די חומני. אנחנו עוברים מבחינת שיחים לשלבית קצרת שיניים שהיא ממש מבשרת שאנחנו עומדים להיכנס לאזור חם לכיוון ההוא. קרי, מה שחשוב אם כך לקחת הבית הזה, שקו קריית גת, נחל הדוריים, סכר הדוריים פה, זה בערך קו הגבול של אקלים, וכתוצאה מזה של קרקעות מסוימות, וכתוצאה מזה גם של התגובה של האקלים עם המסלע, הקרקעות של האזור, והתכסית של הצמחייה. וגם, ככל שהצמחייה הולכת ומתמעטת, גם התכסית האנושית, היישובים, צורת היישובים, ההישענות על מרעה ופחות חקלאות, כל זה מכאן בדרומה תופס משמעות של שינוי ואופי אחר. זה אפיין אחד לאזור הזה. אנחנו, אם לא אמרנו עד עכשיו, נמצאים בחבל ארץ קטן בתוך לכיש. לשם חבל ארץ לכיש הוא שם גיאוגרפי ישראלי, מזמננו. והשם ותת האזור שאנחנו נמצאים בו בתוך לכיש המזרחית הוא גבעות גד. המקום עצמו כאן הוא גבעת גד, והאזור קרוי גבעות גד או גבעות גד, זה יותר מוכן לומר. למעשה אנחנו נמצאים כאן בסדרה של חילופין בין, ואני לא יודעת שיקולים בדיוק, גנים לאומיים מוכרזים ושמורת טבע. כרגע אנחנו נמצאים בתוך שמורת טבע שהיא שמורת גבעות גד, שמשתרעת פה אלפי דונמים מסביבנו. היא מתחברת לגן הלאומי של מרשה שנמצא כאן, והוא לא רק מרשה, הוא רץ עד כמעט עד לכיש. ולמטה אנחנו נמצאים שוב מחדש, מתחברים לקצה של גן לאומי מרשה, ואחר כך גן לאומי של גבעות סמך, שזה הטיול הבא. כך שיש לנו פה מרחבים גדולים מאוד שיש בין, שהם מרחבים מוגנים, מוגנים מבחינה זאת שהם מגינים על ערכי טבע חשובים, בעיקר של חי וצומח, אבל גם ההיסטוריה פה מוגנת, זאת אומרת הארכיטקטורה למיניה. ומדוע הם לא ברצף? מכיוון שהיסטורית האזור הזה יודע איזונים בין התיישבות מודרנית של בני אדם שזקוקים לפרנסה, ואמרנו שהמסקנות בשנות ה-60 היו שצריך לגדל בקר, בקר לבשר לוקח שטחים מאוד גדולים, שטחים חקלאיים, שטחים בעלי פוטנציאל חקלאי כאן הם רק בגאיות. התוצאה היא שיש לנו כל הזמן מעברים משמורה לאזורים כלכליים חקלאיים, ולכן אין רצף אחד גדול. אבל כמו שהזכרתי לא אחת, הרעיון בגדול בעשרות השנים האחרונים היא לשמר את המרחב הזה, לחבר אותו ככל שאפשר לאורך אזור בית שמש לכיוון מודיעין וצפונה, ושם זה נהיה הרבה יותר קשה, לרצף אחד של אזורי טבע שמורים, מה שקרוי המרחב הביוספרי, הספרה, הסביבה של הביוס, של החיים, כדי לאפשר למינים להיפגש על רצף אקולוגי אחד מתמשך, ולא ליצור איים. כי איים, בייחוד אם הם נעשים כשכבישים גדולים עושים את זה, אתם מכירים את הגשרים בשער הגיא לירושלים, נכון? קשרים האקולוגיים, אותו דבר בכביש 6 ברמות מנשה. חייבים היום לתת מחשבה על זה שלא מבודד את בעלי החיים, הצמחים, הרוח מסייעת להם לקפוץ דרך, אבל בעלי החיים חייבים לנוע, ואם לא, נוצרת להם בעיה גנטית קשה. הם לא נפגשים עם קרובים משלהם, של המין שלהם, כך שהמגוון הביולוגי שלהם הולך ויורד, ויש לזה השלכות על הבריאות, על התכונות, על העמידות, על הרבה מאוד דברים. אז הרעיון בגדול, בחסות האום, בחסות אונסקו וועדות של האום וכספים שלהם, זה ליצור בעולם מרחבים ביוספרים גדולים, לשמר לדורות הבאים ולטובת כדור הארץ שטחים ירוקים עם צמחייה ובעלי חיים בלתי מופרעים, שמורים. ואתם רואים פה בדיוק באזור שלנו את כל הקטע של המאבק בין הצרכים שלנו כאדם מודרני לבין הרצון שלנו לשמור על הירוק ולשמר אותו קדימה לתועלת כדור הארץ ולתועלת הנכדים שלנו והנינים. אז זה אזור מבחינה זאת מאוד מאוד מעניין. הערה אחרונה ובזה אני מסיים, זה העניין מעניין שהגבעה הזאת נותנת לנו מבטי על כאלה גדולים חשובים. למשל, אנחנו בטיול הדגשנו, גם בטיולים קודמים, הרבה מאוד פעמים את זה שהשפלה מתחלקת לשתי רצועות אורך מאוד מאוד משמעותיות. האחת, השפלה הגבוהה,
והשנייה השפלה הנמוכה. והנה גבעת גד משתלבת בקו אורך שממנו שאנחנו רואים ממש דרומה וצפונה, כאשר אם נביט מערבה נבין מיד שהיא מהווה חלק מקו גבול גיאוגרפי או קו קפיצה או נקרא לו מדרגה בין האתר של הגבעות המבודדות אמנם אבל כולן מעל 400 מטר, כאן אנחנו 412, שם היינו ב-430 והקצור, וכל האזור מסביב לאמציה הוא סביבות קרוב ל-400, חירבת לויה 400 ומשהו, עם הדרימים מגיעים ל-480 עד הר להבים שהוא חלק שהוא קצה הדרומי של השפלה ליד קיבוץ להב, ושם זה 520 מטר בערך. אז אנחנו נמצאים ממש על הקו האחרון, כאשר מערב הזו מדרגה, ואנחנו עכשיו נרד במדרגה הזאת ונעבור ליחידת נוף של גבעות נמוכות יותר, בתחילה 300 מטר בערך, באזור חירבת שוק שעוד מעט נהיה בה, וכשאנחנו יורדים ממש קרוב לשם, מחירבת דואר כבר ללחיש, יורדים כבר לסביבות ה-200 מטר. וליד כביש החוף, ליד כביש 6, נעבור כבר לגבעים של מישור החוף. נעבור לסביבות לעשרות מטרים, בהתחלה 100 ומשהו, ואחר כך עשרות מטרים מעל פני הים. וכל זה מתרחש ממש מתחת לאף שלנו. עכשיו אנחנו, אבישי יוביל אותנו, נרד את המדרגה הזו בבת אחת אל העמק. תשימו לב שמבחינת המסלה אנחנו נמצאים פה על קרטונים מכוסי נרי, שזה אופייני לכל השפלה, אבל במקום הזה מופיע במדרון, אפשר לראות את זה, אם תראו גושי סלע גדולים צהבביים עם אדמה רכה צהבבה, זוהי תצורת ציקלג שאופיינית באזורים מסוימים בשפלה, שיש בה מאובנים מאוד מאוד מיוחדים, כל מיני רכיחות, רכיחות בוודאי לא יישארו, אבל כל מיני קונחיות התכוונתי לומר, ואם תפקחו טוב עיניים אולי תראו משהו. אז גם זה, מבחינה זאת, זה אתר שיש לו חשיבות גם גיאולוגית בגלל מחשופי תצורת ציקלג במדרונות של הגבעה הזאת. אז זאת גבעת גד, 412, עם קבר שייח מעליה, חלק מהמרחב הביוספרי בתוך גן לאומי, בעצם בתוך שמורה משתלבת בגן לאומי ענק, על ציר הרוחב מאשקלון לחברון. זהו. מי זה גד? מי זה גד? כן. יפה, שאלה יפה. מה הקשר לגד? ובכן, השערות שאין להם יותר מדי תימוכיני הם שמגדל גד שמוזכרת בספר יהושע ולפי צורת המניעה, המקום שהיא נמנית בסדרות של הערים שנכבשו, היא מופיעה באזור הזה, בואכה אשקלון, בין השפלה לאשקלון, יש השערות שמקומה כאן, ולכן המקום הזה קרוי גבעת גד, וזה לא קשור דווקא לשבט גד. מה לגבי קבר שמעון? לא יודע על זה שום דבר, קבר שמעון. שמעון בן יעקב. בוא, דבר על זה. לא. הוא קרא בעמוד ענן, מישהו כתב שטות. לכן אני שואל. לא יודע על זה. המעברים הביוספרים שהוא דיבר בכביש אחד שעולה משער הגיא לשורש, קשרים אקולוגיים, וקובעים אותם כמו הגשר שאחד מהטיולים של נחל שקמה במחלף מאחז, זה אחרי שהפקחים של רשות הטבע והגנים עושים תצפיות על העדרים של של הצבעים, ואיפה לפי הסטטיסטיקות הם הכי עוברים, ושם קבעים, ולפי זה קבעו גם את כל המחלף הגדול שם. וגם מדבר שצבעים לא עוברים בתת קרקעי, אז לכן בנו להם קשרים אליים כאלה, מעל קערים כאלה. גם בכביש 38, אבל גם בכביש 36. כן, בכביש 6. קסקי. נכון. כן, שם, עד בחצי שעון. עד שמשון. בין שמשון לשער הגיא זה גשר יפה, ולאוכלוסיית צבאים מהשפלה שתדלג להר ולהפך ולא יהיה איים. הבנתי שזה מונע שריפות, זה העיקר. אגב, כשדבר על קשרים בשער הגיא, לקח לי הרבה שנים לקלוט שהמפגש של כביש 38 עם כביש 1, יש שם רעיון אדריכלי מאוד מעניין. בדרך כלל הקשרים שלנו הם מלמעלה, המחלפים הם עיליים. והייתה כוונה, כאשר אתה מגיע מהשפלה ועולה בואכה ירושלים, אם אתה עושה גשר עילי, אתה חוסם את כל הנוף של שער הגיא שהיה לאורך דורות.
ולכן קברו, יש שם איזה תכנון אדריכלי הנדסי, שאת כל המחלף של כביש 1 עם 38 קברו מתחת לאדמה וכל ה... רואים את זה מחתולה. נכון. שהנוף נשאר, עד שהיינו שם, ראינו את זה.